מגדל ארמון הוא קלאסיקה. הוא קלאסיקה בגלל ההיסטוריה המפוארת שלו, בגלל השכונה המפוארת שבתוכה הוא נטוע, באדר, מרכז העיר ההיסטורי של חיפה. והוא קלאסיקה בגלל תופעת המבנים הכל כך רבים, שעומדים בשימוש חלקי בלבד או ללא כל שימוש ברחבי העיר, ומשפיעים באופן משמעותי על חיי היום-יום והתחושה ברחובות. אני שמחה וגאה לקחת חלק בתערוכה שנותנת מקום לסיפור של הבניין המיוחד הזה, ולפיסת היסטוריה קטנה, קסומה וחיפאית. אנחנו גאים ומתרגשים להוביל יחד עם יוצרים מקומיים תהליך של התחדשות ויחלוס מחדש של המגדל, ומקווים שההתחדשות זאת תצטרף לשלל היזמויות והיצירה באדר, ותחולל השפעה הולכת וגדלה ברחבי אדר וחיפה כולה. אז ערב טוב וברוכים הבאים לארמון, תערוכות בין הנייר למסך. אחד הדברים שממש חשובים לנו בסירה זה לתת במה לכל מיני אמנים פה בחיפה. כי כשאנחנו התחלנו, כשסיימנו ויצו, אז לא כל כך היה לנו איפה להציג עבודות. יש תערוכה. תערוכה? פותחים ביום חמישי. כן, בינתיים מכינים אותה. תודה רבה. זה מאוד מאוד מרגש אותי להיות כאן הערב ולראות את התערוכה שעבדנו עליה כל כך קשה, פתאום תלויה על הקירות. התוצאה לחלוטין עלתה על כל הציפיות שלי, וזה מדהים לראות את כל האמנים הנהדרים שלקחו בחלק, אז תודה לכם. כמה מילים על סירה, למי שעוד לא מכיר אותנו. סירה היא קולקטיב מעצבים עצמאים, בין שישה חברים וחברות. לפני כשנתיים התאגדנו ביחד מתוך רצון לעבוד יחד באותו מקום, להעניק השראה אחד לשנייה, וגם להשפיע על הסביבה שלנו ועל העיר שאנחנו כל כך אוהבות. להביא למרחב הציבורי בחיפה יותר עיצוב, אומנות ותרבות איכותיים, לעזור לאנשים יוצרים כמונו להישאר בעיר, להמשיך בדרכם של מי שעבדו ועובדים כאן לפנינו, וליצור שיתופי פעולה אומנותיים. זה שזה לא במוזיאון וגם לא ברחוב, אנחנו מצליחים להחיות ככה בעצם אזורים ולתת להם את הכבוד שלהם וגם את הסיפור שלהם, ועל הדרך לתת במה ולחדש משהו, זה נראה לי השילובים שאנחנו מחפשים לעשות בחוץ. כן. וזה גם לעורר איזה מבנה שהוא קיים, אבל הוא... החיים בתוכו הם מיועדים, הם מיועדים ללכת לכללית ולשיננית ולזה, ופתאום להפוך את זה למשהו תרבותי, זה סיפור אחר לגמרי. כל הנושא הזה של מרחב ציבורי ואיך הבניינים משרתים את ההולך רגל, כאילו בסוף אני הולכת לרחוב, למי שייך הלובי הזה? הוא שייך לבעלים של המגדל? הוא שייך לאנשים שעובדים שם? לא, הוא פתוח, הכניסה עליו חופשית, כאילו, אין סיבה שלא נשתמש בקירות האלה וניתן אותם לאנשים שעוברים שם. אני מבסוטה ממש. זה גם חלק מהאג'נדה של סירה, כאילו, לתת כמה שיותר פתח ובמה לאומנים להציג את הדברים שהם עושים. נשתמש במה שקיים, ולא נבנה עוד, ולא ניצור עוד, אלא נעבוד עם מה שיש, כי יש מלא. גם בגישה של חד פעמי, וגם בגישה של להשתמש בבניינים ודברים והיסטוריה שקיימת. אנחנו מרגישים שחיפה היא פנינה אמיתית. עיר ייחודית ומלאת טבע, שיש לה את כל הפוטנציאל להפוך למוקד תרבותי משמעותי. הפינות הקסומות של העיר והנוף האינסופי, הנמל, הוואדי, החופים, הבאו-האוס, האורנים שממסגרים את הנוף החיפאי הקסום,
כל אלו לא רק מעוררים השראה, אלא גם מכניסים אותנו לפרופורציות האמיתיות של החיים, ומזכירים לנו מה חשוב. ליצור, להיות ביחד, לתת הזדמנויות לעוד אנשים יוצרים, וליהנות מהעשייה של מה שאנחנו אוהבים להתעורר לקראתו בכל בוקר. כולנו מעצבים, יוצרים, אמנים, יש לנו כל מיני חברים יוצרים ואמנים, ואנחנו קוראים להם בדרך כלל לתערוכות שלנו. ופתאום לעשות קול קורא ולראות המון אמנים ויוצרים שלא הכרנו, ולהרחיב את המעגל ולהרחיב את הקהילה. אחת המחשבות הראשונות היו בעצם הכרזות הקולנועיות, כאילו זה משהו שמאוד מלווה את הבית קולנוע, אתה נכנס כל המסדרונות כרזות ענקיות יפהפיות מוצבות, מיוחד כרזות של פעם, שהרבה מהן היו מאוירות. אז חשבנו שזה יכול להיות מקסים לעשות איזושהי תערוכה שמתייחסת לזה, וחיפשנו סרטים שבאמת הוצגו בקולנוע בתקופה שלו שהוא פעל. בניינים, סיפורים, אנשים, בעלי מלאכה, כמו בשיבת ציון שעשינו, להדגיש את בעלי המלאכה שיושבים שם ולא מקבלים את המקום שלהם, ושהרחוב לא שלהם. ותוך כדי זה גם לשלם לאנשים ולתת להם פרנסה, כאילו שראויה. כן, בעצם להעריך, לא להגיד זה לא בא חינם, אלא מעריכים את העבודה ולמאירים ומתקשרים ומעצבים, זה לא איזה פלוס, זה כאילו זה מה שמגיע בבייסיק לכל הדבר הזה. העניין של לתת במה ליוצרים מקומיים ולתת כבוד גם ליצירה ולאיור ולעיצוב ולאנימציה, שזה פעם ראשונה שאנחנו עושים משהו עם אנימציה בחיפה. מאחורי הקלעים זה מושג מעולם התיאטרון, הקולנוע וכו', אבל הוא גם מזמין אותנו לחשוב עלינו כיוצרים מאחורי הקלעים שלנו, ובאופן יותר ספציפי, מאחורי הקלעים של עבודת האנימציה. והרבה אנשים לא יודעים, אבל אנימציה זה מה זה קשה, וזה מה זה ארוך. והדוגמה הכי טובה, אם אתם רוצים להבין את התהליך, את מאחורי הקלעים של אנימציה, אתם הולכים לראות עכשיו סרטון באורך של 8 דקות. 8 דקות עמלו על הסרטון הזה 22 יוצרות ויוצרים, והם עבדו שעות על גבי שעות והזיעו על הדבר הזה, ויצא 8 דקות. זאת אומרת, זה אנימציה. אתה משקיע כמו מטורף, אתה עובד ימים שלמים, ומוציא 5 שניות. זאת תערוכת נוסטלגיה עם כל מיני פרטי ארכיון. פה נגיד יש כתבה בעיתון משנת 95. שהרסו את הרמון, זה תמונה של גרדיגר שהיה הבעלים. ממש חשוב לנו מפגש וסדנה אנלוגית שמחברת תפסים ואיור וטכניקות ועבודה עם הידיים ולחלום וליצור ושיהיה מפגש של אנשים. כשנכנסנו לחלל, מהחלל שלנו בסירקין, התחיל ההרמון. בעצם נראה לי לפחות 4 חודשים אנחנו כבר עובדים על זה, משלב הרעיון עד שלב ההפקה. תודה רבה לקרן ריאליטי ומפעל הפיס.